הטורניר מתחיל. 99 אנשים, אני מאה לא נורא אנשים. יאללה, הטורניר מתחיל, רשמית. אנחנו נחקים תחת הישראלים. מונרל, בוגה, דנדן, אוסטרן, אופק. זיגמן, ריפר. סתם נראה לך? כל השחקנים! לא יודע. הטובים בעולם, ובעיקר כל השחקנים הטובים בישראל, ובמיוחד, במיוחד בעולם. בעיקר בעולם. אז חברים, אתם מוכנים? הטורניר מתחיל רשמית. יאללה, אופק, הטורניר מתחיל. מונגרל הכי מסכן. מונגרל מת על ההתחלה. הרגתי דנדן, הרגתי... אחי, הרגתי את נינג'ה. יש משהו שבאמת קוראים לו נינג'ה בשם. הרגתי את נינג'ה. טוב שלך. נו, דנדן מת. פינשתי. הרגת את ג'יגי? כן, הרגע פינשתי אותו. תיזהר, תיזהר אבל. תיזהר, יש פה יותר של מונגרל. כנראה. אז תיזהר. הנה, הנה, הנה אח שלו. הנה אח שלו. נו, אח של מונגרל מת. בנוק? אחי, אני בנוק, אני בנוק. תיזהר אבל. מקווה שיהיה טוב, מקווה שיהיה טוב. פוגש 92? אחי, מונגרל, לא מונגרל. תזכור, מונגרל, אנחנו ביחד יכול לעבוד. אחי, אח של מונגרל. לא, לא, אח של בוגה, אח של בוגה. תיזהר. היא ממדע גרו. לא. יש לנו עוד הזדמנות.